טוב זה טוב, אה? השתפחתי מולד מפשק, תמיד אני שמחה למרות שאני חוטה מהעייפות. למה, מה קרה עליה שם בלילה? ישנתי, אבל היה לי אירוע על הבוקר של חברה טובה על הבוקר, מראה לי כוח לאירועים האלה. על הבוקר? כן. היית באירוע? כן. בעברית? לא, איפה הייתי בשבת חתן של הבן של חברה שלי, מרקטל, חברת נוחות. שבת חתן? ברור. רגע, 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 היום הבוקר זה יום ראשון. איך שבת חתן ביום ראשון? אנחנו מה לעשות בשבת, לא הסתדר לנעשות שבת חתן בשבת, הם שומרים. הם הגידו את זה ליום ראשון בבוקר. אבל זה בלתי אפשרי במילה שלי, שבת חתן זה רק ביום שבת. מה אכפת לי, אני אגיד, אני צחקתי אותה יום בבוקר שומרת שבת, גם מתאים לי מתנה. לא יודעת, למה שאלת זאת מתנה, זה לא הייתה ככה. שלום שימור, היה נעלה על כבוד השבת. אבל יום ראשון היום. מה פתאום לשבת? נראה לך שאני נוגעת בכסף? ולכן אני חוברת לצדיקים גם? כן. בוואטסאפ, יש לנו קבוצה. יש לכם קבוצה בוואטסאפ של צדיקים? כן. רגע, לא מצליח להבין. לא שמתם מרסל מתנה הבוקר בגלל שאת טוענת שהיום הבוקר כאילו יום שבת. כן. אבל יום הבוקר זה יום ראשון, אני אומר לך. נו, ומה אני מסבירה לך? אני לא מבין. מה, אלא רק אתמול החליטה שעושה שבת הילד, שבת חתן ביום ראשון על הבוקר. נו, אז מה? מבחינתי, זה שבת חתן לכל דבר. טוב, שושה, תלבד פה שטויות וקילוגרמי. טוב, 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 בסדר, עזוב, לא יכול לפגש אותך גם כן עכשיו. הספיק לי על הבוקר מה שקרה לי, מרטל. מה עשית של האירוע? מה קרה לך איתה? אמא של חתן. למה מרטל הזאת לא יודעת לפרגן, כואב להלב? למה? ראתה שבאתי עם סמלה נדירה. כן. שחקתי אותה כאילו היא מפרגנת לי ורק עוקצת, אומרת לי, אני גם חשבתי ללבוש את הסמלה הזאת בדיוק, אבל בסוף הייתי לקנות מיד ראשונה. אאוץ! זה כואב! ככה, מה לך שעושים? כן, ממש ככה. נו, ראיינה. נו, ראיינה אני. נו. אבל שטויות, שום דו ראיינה אני על עצמי, אני לא כמוה. נו. אני פרגנתי לה, אמרתי לה שגם אני תכננתי על הסמלה שהיא לבשה כבר ממזמן. כן. פשוט מוכרים אותה רק מאקסטרה, אקסטרה, אקסטרה, אקסטרה לארג'. עליה זה בא בול. גם הצמדת על הגוף. איזה מחשבות את זה, יאללה. זה ממש ענק. רגע, רגע, שושי, מה שאת באה להגיד לי שעבר בינך לבין מרסל חתול שחור? הייתי אומרת שעבר בינינו פומה. אבל אתה יודע, אני לא נותרת עינה ולא תשמע ממני בחיים על מרסל, בחיים לא תשמע ממני רק שכון הרע. זה הכי חשוב, שושי, הכי חשוב, וכן לשמוע דברים האלה, באמת. אבל רק ברשותך, דידי, אני רוצה להגיד לך דבר קטן. כן. אישה רבית מרסל הזאת, מה קרה?